שלום לתלמידי כיתה ד' היקרים והיקרות. אני רוצה ללוות אתכם בהסבר קצר לגבי עמודים שתבצעו אותם היום. אז אנחנו נתחיל, נפתח בעמוד 43, בחוברת מספר 8. ושימו לב, כמו ששמתם לב, התרגילים הראשונים, תרגיל 1 ו-2, עם כל הסעיפים שלהם, זה תרגילים שפתרתם ממש לפני החגים. אם תצטרכו תזכורת איך פותרים תרגילי חיסור במעונף, אני אוסיף לכם את הסרטון על מנת שתוכלו להיזכר. ושאלה 3, שימו לב, זו שאלה שדורשת חשיבה. לא חישוב, אלא חשיבה. אתם צריכים לזהות איזה מבין התרגילים. התוצאה שלהם גדולה מ-5,000 ולהקיף אותם. לדוגמה, סעיף א', 38 כפול 100. אתם לא חייבים לפתור, אבל אתם יודעים בערך שכאשר מכפילים 38 ב-100, אנחנו מוסיפים את שני האפסים ל-38, ואז אנחנו מקבלים 3,800. אז כמובן, גם בלי החישוב, אנחנו יכולים לשער שהתוצאה תהיה קטנה יותר מ-5,000. אז אתם, בעזרת חשיבה, תנסו לשער לגבי שאר התרגילים, אלו מהתרגילים, התוצאה שלהם גדולה מ-5,000. ונעבור לשאלות המילוליות. שאלה מספר 4, סעיף א'. רונן חוסך מדמי הכיס כדי לקנות משחק. מחירו של המשחק 94 שקלים. רונן חסך 38 שקלים. כמה כסף נוסף עליו לחסוך על מנת לרכוש את המשחק? אז דבר ראשון, תמיד, כשיש לנו שאלה מילולית, אנחנו נדגיש את הנתונים שלנו. יש לנו נתון ראשון, 94 שקלים, יש לנו נתון שני, שרונן חסך, 38 שקלים. עכשיו, זה מחיר המשחק, 94 שקלים. רונן חסך 38, המילה חסך, הכוונה, יש לו 38. אנחנו רוצים לדעת כמה חסר לו עד שהוא יגיע ל-94. לכן אנחנו נשתמש כאן בפעולת החיסור, 94, פחות 38. אתם יכולים לפתור את זה בעזרת חיסור במעונך. בסעיף ב', שאלה מאוד מאוד דומה. ליד חוסכת כדי לקנות אופניים. מחיר האופניים 452 שקלים. ליד חסכה כבר 178 שקלים. כמה כסף נוסף עליה לחסוך על מנת לרכוש את האופניים. גם כאן אנחנו יודעים שיש לנו את הנתון הזה, 452 ו-178 שקלים. זה מחיר האופניים וזה הכסף שיש לה כעת כדי לדעת כמה עליה עוד לחסוך. שוב נשתמש בפעולת החיסור. בסעיף ג' זה בעצם, אחרי שפתרתם את סעיף א' וב', תוכלו להשתמש בנתונים כמה כסף חסכה ליד יותר מרונן. אז אתם, כדי לדעת את התשובה, אתם תחסירו את הסכום של ליד בסכום של רונן, וגם שוב על ידי חיסור במעונך. ואנחנו נמשיך לשאלה 5. ועד ההורים לבית הספר אסף ביריד, ביריד פורים, 807 שקלים. לקראת היריד הם רכשו אוזני המן במחיר 217 שקלים, ורעשנים במחיר 73 שקלים. כמה כסף נותר בקופה? שימו לב שכאן יש לנו שתי אפשרויות לפתור את התרגיל, או על ידי חיסור בהמשכים, או על ידי חיבור של הסכום שהם רכשו. בואו ניתן דוגמה. שמונה מאות ושבע פחות 217 פחות 73 שווה. אנחנו יכולים לעשות גם את התרגיל הזה בחיסור במעונך. לכתוב את שלושתם אחד מתחת לשני. או לפתור כל פעם זוג תרגילים ולחשב את התוצאה, ויש לנו דרך נוספת.
אנחנו יכולים לפתור על ידי סוגריים, 807 פחות, אנחנו נפתח סוגריים, 217 ועוד 73. אנחנו נחבר את 217 ועוד 73, שזה סך כל ההוצאות, ואחרי זה אנחנו נחסיר. גם את זה אתם תוכלו לעשות במאונח, ואז לדעת כמה כסף נותר להם בקופה. ושאלה 6, בעמוד הזה, יש לנו כאן שאלה שמאוד מאוד חשוב לשים לב לפרטים, אני אפילו מציעה להשתמש בצבעים. בואו נסמן כל פרי בצבע, לפני שאנחנו תמיד מומלץ לסמן את הנתונים, כי אז זה מאוד מאוד עזר אחרי זה לעשות סדר. טוב, אז בואו נתחיל לקרוא את השאלה. תפוח ואשכולית שוקלים ביחד 500 גרם. תפוח ואפרסק שוקלים ביחד 300 גרם. אפרסק ואשכולית שוקלים ביחד 600 גרם. זאת אומרת שאם אנחנו נחבר את המשקל של תפוח ואשכולית ותפוח ואפרסק, נקבל 800 גרם. בואו נכתוב את זה. חמש מאות ועוד 300 ושווה 800. 800 מה? זה משקל של שני תפוחים. שני תפוחים. אשכולית. ואפרסק. ועכשיו, מה נראה? אנחנו יודעים שהפרסק והאשכולית שוקלים ביחד 600 גרם. זאת אומרת שאם נחסיר 600 גרם מהמשקל של 800, נקבל משקל של שני תפוחים. 800 פחות 600 שווה 200. אם שני תפוחים, המשקל שלהם הוא 200, אז אתם תעזרו לחשב מה המשקל של כל תפוח בנפרד. ואנחנו נמשיך לעמוד 44. שימו לב, עכשיו יש לנו רגע של היסטוריה. ממש מחיי היום-יום. העיר ראשון לציון הוקמה כמושבה חקלאית בשנת 1882. רק מאוחר יותר הפכה לעיר. לפני כמה שנים הוקמה. איך אנחנו נחשב? הרי יש לנו רק נתון אחד. אז בואו נחשוב. מה השנה הנוכחית שלנו? אנחנו כרגע בשנת 2020. איך אנחנו כותבים 2020? נחשב בצורה כזאת. שנה הנוכחית פחות השנה שהוקמה, ואתם תחשבו גם את זה בעזרת חיסור במאונח, ותענו לי מה התשובה. שאלה שנייה, הברון אדמון דרוטשיל, הנדיב הידוע, נולד בשנת 1845 ונפטר בשנת 1934. אנחנו ניקח את השנה שבה הוא נפטר, ונחסיר בשנה שבה הוא נולד, ואז אנחנו נוכל לדעת כמה שנים הוא חי. שאלה שלישית, הצייר האיטלקי המפורסם, לאונרדו דה וינצ'י, נולד בשנת 1452, ונפטר בשנת 1519. בן כמה היה במותו? גם
גם את הגיל שלו אנחנו נחשב על ידי השנה בה הוא נפטר, פחות השנה בה הוא נולד. לפני כמה שנים הוא נולד, כדי לענות על השאלה הזאת, אנחנו גם נשתמש בשנה הנוכחית, אבל הפעם אתם תחשבו, כדי לדעת לפני כמה שנים הוא נולד, אנחנו נחשב את 2020 פחות גיל הפטירה שלו, או הגיל בו הוא נולד. סעיף ג', תערוכה מיוחדת לזיכרון נערכה באיטליה, במלאת 400 שנים למותו. באיזה שנה נערכה התערוכה? לאיזה מהתאריכים, אנחנו מהתאריכים לפי שנים, אנחנו נוסיף את 400 לגיל בו, לשנה בו הוא נולד, או לשנה בו הוא נפטר. גם כאן אני רוצה שתפעילו חשיבה והיגיון. שאלה רביעית, רמברנט. היה צייר הולנדי מפורסם, הוא נולד בשנת 1606 ונפטר בשנת 1669. הפעם, אם תחשבו לבד, כמה שנים הוא חי. כמה שנים לאחר מותו של לאונרדו דה וינצ'י, נולד רמברנט. כדי לחשב את סעיף ב', אתם תצטרכו להשתמש בנתונים. בסעיף ג', באיזה נתון? לפי גיל, לפי השנה בה הוא נפטר, או לפי השנה בה הוא נולד. תחשבו, אם ביקשו כמה שנים לאחר מותו, הוא נולד. באיזה שנים אנחנו נשתמש? גם אצל רמברנט וגם אצל לאונרדו דה וינצ'י. שימו לב, אני רוצה שתפעילו חשיבה. ושאלה חמישית, כמה שנים עברו מאז מדינת ישראל הצטרפה לארגון האומות המאוחדות בשנת 1949. כמה שנים עברו מאז? כשאומרים מאז, זה אומר עד היום. אז מה השנה שציינו שאנחנו נמצאים בה כרגע? אנחנו נחשב את זה לפי השנה הנוכחית שלנו, נכון? בשנת 2020. שאלה חמישית, ב-5 ב', בשנת 1979, נחתם חוזה השלום בין ישראל ומצרים. כמה שנים עברו מאז? גם כדי לדעת כמה שנים עברו מאז, אנחנו נשתמש שוב בשנה הנוכחית שלנו 2020 ונחסיר את השנה שבה נחתם חוזה השלום. לסעיף ג', הרמב״ם רבי משה בן מימון נולד בשנת 1135 ונפטר בשנת 1204. ואנחנו נחזור על אותה פעולה כמו שחישבנו, איך אנחנו מחשבים, כמה שנים הוא חי, אתם תחשבו לפי ההסבר שהסברנו קודם. שאלה שישית, 6א. עומר חגג בר מצווה בשנת 2003, באיזה שנה הוא נולד? המילה בר מצווה רומזת לנו על כמה שנים, תנסו עכשיו. לפי זה אתם תחסירו משנת הבר מצווה שלו ותדעו באיזה שנה הוא נולד. סבא של עומר חגג יום הולדת 66 בשנת 2001. באיזה שנה הוא נולד? אם בשנת 2001 הוא חגג 66, אנחנו נחסיר כדי לדעת באיזה שנה הוא נולד. וסעיף אחרון, ג', אמא של עומר נולדה בשנת 1964. בת כמה היא היום? שוב, כששואלים אותנו על היום, אנחנו נשתמש בשנה הנוכחית, נכון, 2020. ושוב, אנחנו נשתמש בפעולת החיסור, בכדי לדעת מה הוא גילה. אני מקווה שההסבר היה ברור. אני אשמח לקבל צילומים עם התשובות שלכם, איך שחישבתם דרכי החישוב, אם יש איזשהו קושי וחיסור ומונח, אני אשמח שתפנו אליי ואני אנסה לעזור באופן פרטני. שיהיה המון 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 בהצלחה. אוהבת אתכם, המורה נביא.